ההר מול כלא 6 ראה הפגנות תמיכה רבות למען סרבני גיוס, אבל את הצלילים מכלי הנגינה בהפגנה המוזיקלית למען הסרבן הדרוזי, עומר סעד, שהתקיימה השבת, הוא שומע לראשונה. אני מאמין שיהיו יותר מ-200, ואת הנבואה של לייבוביץ' שיהיו 5,000 סרבנים, אני רואה שהיא מתגשמת. אתה חלק מהאנשים האלה, הם חלק ממך, ואני מאמין שיום יבוא ואנשים יגידו די לכיבוש, די לגזענות, די לאנשים שזורעים רק שנאה ודיכוי, ואתה תהיה חלק מהמאבק הזה. גם לחבר הכנסת דוב חנין, שייצג בעבר 15 בני גיוס, היה מסר להעביר לעומר. אהלן עומר, מה שלומך? איך אתה מרגיש? לפחות 100 יום פה, אז בסדר, נשב וכן. צריך לקרוא ספרים, לנצל את הזמן, יש לך הרבה חברים פה שמתגעגעים אליך. ואנחנו באנו להגיד לך, אני מקווה שהקולות שלנו נשמעים, אנחנו עוד מעט נצעק קצת. עוד מעט, אנחנו מקווים להיפגש איתך בחוץ. עומר! משמרת התמיכה אורגנה על ידי תנועת יש גבול, ועד היוזמה הערבי הדרוזי וחותמי מכתב השמיניסטי מחדש. חותמות וחותמי המכתב לא הכירו עד כה את עומר, וסביר להניח שגם לא היו מכירים לולא הנסיבות האידיאולוגיות שהפגישו ביניהם. אני מאוד מעריכה את ההקרבה שהוא עושה, שהוא בעצם עושה בכלא ולמען העיקרון שלו. עומר סעד יושב בכלא הצבאי בפעם החמישית ברציפות על סירבו לשרת בצבא, והוא צבר עד כה 100 ימי מחבוש. ייתכן כי גם חלק מהתומכים, חותמי מכתב השמיניסטים, ימצאו את עצמם בקרוב בצידו האחר של ההר.